תודה רבה שחזרתם אלינו. לקראת סיום קצת תקווה, פרויקט של עמותת עולים ביחד מסייע לישראלים יוצאי אתיופיה להשתלב בחברה הישראלית ובעמדות ובמקומות עבודה מרכזיים. נאמר בוקר טוב לניסים הדס, מנכ"ל חברת אלטה, ובוקר טוב לברקיה ממויה. אמרתי את זה נכון? נכון, ממויה. אנחנו גם כן נדרשים להשתלב בשמות. תספרי לנו איך את השתלבת בתוך הפרויקט הזה וכמה עזרה את מקבלת. אני השתלבתי בשנה א' ללימודים, אני כרגע סטודנטית בבר אילן, שנה רביעית לחשבונאות וכלכלה. במהלך השנה הראשונה נכנסתי לפרויקט עולים ביחד, בתוך תת-תוכנית של עולים ביחד שנקראת תוכנית טסה, שמשלבת בעצם אקדמאים שהם עדיין סטודנטים לפני סיום הלימודים. זהו, אני עכשיו 3 שנים בתוכנית. הרעיון הוא בעצם לנסות לשלב אותנו כמה שיותר בתוך התעשייה במה שקשור לתחומים שאנחנו לומדים. ואת כבר עובדת? אני כבר עובדת עכשיו בחברה שקוראים לה טאסק, זו חברה לייעוץ אסטרטגי. אני כבר עובדת שם 1.5 שנה. מיותר לומר שהגעתי לשם דרך עולים ביחד. הרעיון הוא באמת לנסות לשלב אותנו בתוך התעשייה, להכניס אותנו לתוך חברות, תוך כדי הלימודים, אחרי הלימודים, ולנסות ככה לפתוח דרך לאקדמאים אחרים. יש עוד חברים שהעמותה הזאת בעצם הצליחה לקשר אותם לדברים שאולי הם לא היו מגיעים אחרת? כן, רוב המשרות שמציעים בעצם, שפותחים אותם, זה הרבה פעמים זה במיוחד לעולים ביחד, לפעמים זה גם מגיע בשביל לפתוח דלתות, הרבה פעמים זה סטודנטים שמן הסתם לא היו מגיעים למשרות האלה, זה משרות בעמדות ממש עמדות מפתח ובחברות מאוד מתקדמות בתעשייה. אז הנה, בדיוק כמו אלטה, ניסים, בוקר טוב. בוקר טוב. אתה יודע, אני לא בטוח שהרבה מהצופים שלנו באמת יודעים לקשר את אלטה. אלטה זה חברה שעושה בעיקר מק"מים, חברה שתעשייה ביטחונית ממש בליבה של הכל, המק"מים של כיפת ברזל ושרביט כספים וחד, זה הכל המהנדסים המצוינים שלו. במה אתם משלבים, איפה אתם משלבים את בני יוצאי אתיופיה? אז המחזור עסקים שלנו בערך 1.1 מיליארד דולר, ואנחנו מעסיקים כ-3,500 עובדים באשדוד, חברה בעשירון העליון מבחינת אחוזי רווח. אנחנו שמנו לנו כיעד לנסות לשלב את יוצאי העדה האתיופית, בדרך כלל אקדמאים, מהנדסים, עורכי דין בתוך החברה. אנחנו קלטנו ב10 שנים האחרונות למעלה מ-30 אקדמאים, עורכי דין שמשולבים בעשייה שבתוך החברה. זה בערך פי 5 עד פי 10 מהאחוז שנקלטו בחברות ציבוריות ובחברות ממשלתיות. תספר לנו על האנשים שקלטתם ככה, אתה יודע, זה אנשים שבאים בדרך כלל עם סיפור לא קל. יש כמה דוגמאות מופלאות לסיפורים. אז אחד הסיפורים, יש לנו עובד מהנדס תוכנה שמשולב, כמו שיואב אמר פה, אנחנו עושים את כיפת ברזל, שרביט קסמים, אז משולב בתוכנה של המק"מים האלה, שבסך הכל נותנים הגנה ומעטף הגנה למדינת ישראל. אז הוא התחיל את חייו באתיופיה, בגיל 3 הוא התייתם מאביו, ובגיל 5 הוא הלך לפרנסה של המשפחה והפך להיות רועה צאן. בגיל 10 המשפחה מחליטה לעלות לארץ, לארץ ישראל, אז איך עולים לארץ ישראל? מתחילים לצעוד, כל הרועי צאן צועדים ונודדים לכיוון ארץ ישראל, הם מגיעים לאדיס אבבה, באדיס אבבה הם נשארים שם. עכשיו עוצרים אותם לעוד כמה שנים, באיזה גיל הוא מגיע לארץ? בגיל 10 הוא מגיע לארץ, עד גיל 10 הוא בעצם מתחיל את לימודיו בארץ, משלים את הלימודים, הולך ללימודים אקדמיים, מגיע לצבא, משולב במערכות של כיפת ברזל, ומזה 5 שנים הוא נמצא באלטה, אחד האנשים המובילים את התוכנה. יפה, מרועה צאן. יפה מאוד. תמשיכו לקלוט את בני העדה, ואתם תמשיכו לכם עוד כל כך הרבה. עד היום שבו לא יצטרכו לעסוק בזה, כי זה כל כך מובן מאליו. בדיוק. שזה כבר לא יהיה אייטם. אני מאחל לנו וגם לכם שלא תהיו אייטם. לגמרי, אבל עדיין צריך את העזרה הזאת, וחשוב שהיא תהיה. נאמר בוקר טוב לפאולה.